היי חבר'ה, מה נשמע? כאן מאיה, שליחה. רגע, משהו לא עובד לי. יותר טוב. של שבט פסגה. ערן פנה לחבר שלו בהנהגה בניו יורק, שהוביל אותנו אחר כך לרכז את חוף המערבי, אורית, שאמרנו שאנחנו צריכים לראות בכלל אם יש רצון בקהילה, ואנחנו פנינו לקהילה, שלחנו אימייל, וכך הגענו ל-15 חניכים במחזור הראשון שלנו, וזה הוביל אותנו אחר כך אבי שליח מהארץ. זה היה פשוט חבורה נהדרת של מתנדבים, כמו כל שאר חברי הוועד בעתיד. ואני גאה שהיה לי חלק קטן בהקמה של השבט. אבל יש שני שמות שאני מאוד מעריך. אחת זאת אורלי. וכמובן ענת. אני מודה להם מקרב לב על כל מה שהם עשו למען שבט היקר שלנו ובכלל למען הקהילה. אני מדבר, לא, אני לא רוצה להירחש. יש לך לכתוך כל הכרה. מרגש, נדב מנדלסון, 2012 עד 2015. ירדן אדם, 2015 עד 2017. מאי דרור, 2017 עד 2019. נעמה כהן, 2019 עד 2021. מאיה זרקו, מ-2021 עד... פשוט כדי לשבור את הקרח, אמרתי להם, תשמעו, אני רוצה לבוא איתכם ריקוד. Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, ein, zwei, sieben, sieben, alulu, ein, zwei, drei, sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, alulu. אתה באמת בהתחלה זה היה מן לבנות את הכל פה די מסקרץ'. זה היה ללכת ולגייס חניכים, קבעתי פגישות עם כל... משפחה ישראלית, צדתי ילדים בטארגט, הייתי שומע עברית, נופל על איזה משפחה, יאללה בואו בואו לצופים. כבר באמת בזכות עבודה מאוד טובה שנדב עשה, היה פה כבר שבט בנוי, ואז החלנו להתחיל ללכת לעומק ולחפש יחד עם השכבג, מי הם, מה הם, מה מעניין אותם. היה מדהים לראות במחנות קיץ עם שבטים אחרים, פתאום הם הרגישו כאילו שייכים. אני חושבת שהתחושה הזאת שאתה שייך למשהו, ושאתה חלק ממשהו, שהדבר הזה שם הוא נותן בעיקר לבני נוער המון המון ביטחון. היכולת להיות שייך לאיזושהי קבוצה, שהיא קבוצת שווים כלשהי, ולהיות גאה גם בשייכות שלך לזה, ושיש לכם את השפה שלכם, את השירים שלכם, את המילים שלכם, את הזיכרונות שלכם. התחלתי בצופים מכיתה ג' בהתחלה לא רציתי להיות חלק מהצופים. החברים שהכרתי מכיתה ג'
עדיין החברים שלי עד היום, ולא הייתי מחליפה אותם לאף אחד אחר. אני זוכרת את המרכז הראשון שלי, כמעט במסדר, הוא היה שם אותי על הכתפיים שלו, והיה מרים אותי שיכולתי לראות את כולם עושים את המורה מלמעלה. בזכותו, כתבתי בצופים והתחלתי להישאר. רגע אחד שחוזר כל שנה זה לראות את השבט כולו בסוף מחנה קיץ. יש משהו כל כך משפחתי במקום הזה, שאשכרה ילד בכיתה ג' ד' מרגיש מחובר עכשיו לשמיניסטים שלאו דווקא הדריכו אותו ולאו דווקא קשורים. ובתור אחת שהייתה בצופים בארץ זה באמת היה שונה הפעילות פה, להגיע לראות כן יש את החקי, יש את הצופים, וכן מנסים לעשות כמה שיותר דברים שקורים לישראל, לצאת לטיולים, לצאת למחנות. השליחות זה מאוד קלישאתי, אבל השליחות באמת לא הסתיימה פה בווגאס. אני עד היום בקשר, ואני גם היום יודע, כאילו, מחבריי השליחים פה, אנחנו כולנו עד היום בקשר עם הרבה מאוד חניכים מהשבט. ובדיוק היום קיבלתי הזמנה לחתונה של אחד השחבגיסטים מהעבר, שזה רק אומר כמה אני הזדקנתי. שרדן סיפר לי שכל יום שישי הוא הלך למשפחה אחרת, ותמיד דואגים לך, ותמיד דואגים שלא תהיה לבד, כי יש רגעים בודדים בשליחות, בכל זאת עברנו לכאן לבד, לדירה לבד, ואלה הרגעים הכיפים שמישהו מזמין אותך לארוחת ערב. הוועד והמתנדבים, לראות קבוצה כזאת של אנשים בכל הטירוף של החיים שלהם, עובדים בעוד עבודה בהתנדבות מלאה, נותנים את הנשמה שלהם ואת החיים שלהם ואת כל מה שיש להם בקרביים ובבטן וביכולת ובזמן ובמשאבים, ופשוט עושים את הדבר הזה, כאילו שהוא לא היה יכול לקרות בחיים בלי כל אחד ואחד מהאנשים האלה שהיו חלק בזמן כזה או אחר בתוך הדבר הזה שנקרא ועד פסגה. היה לנו פעולה על יום השואה וקצת סיפרתי את הסיפור שלי לחניכים, את הסיפור של המשפחה, של סבתא רבא שלי, והאימא סיפרה לי את הסיפור במלואו שהבן שלה סיפר, כאילו החניך, חניך בכיתה ה', הרגע שהוא מרגש בטירוף, גם לדעת כאילו שאני משפיעה ולדעת שאני מייצרת פה איזשהו נרטיב בשבילה. ביום אחד מגיע עם שקיות זבל עם גואש בשיער, קטשופ, מהיום ג'יפה יורדת ככה מהאוטו, זהו. נכון? איך מכניסים את כל החניכים לסקיות את זה? ברור, אני באמת אבל... קח, תענה שלך. לערב סבבה, והיה, אני חושבת שזה אחד הרגעי שיא הגדולים בחיים שלי, היה הערב הזה. כולם שם נתנו את הנשמה, הם היו בטירוף על זה. וכשהודיעו שהודיעו לנו כזה שניצחנו, כל השכבה קם, קפצנו, עלינו לבמה, עשינו את זה עוד פעם. משהו מאוד מאוד חזק קורה במחנה שכבג, בין המרכז לשכבג ובין השכבג למרכז, וגם אל מול השליחות והצופים והקהילה וכל הדבר הזה ביחד. קודם כל מחנה שכבג זה באמת אירוע נורא נורא חזק, ועוברים המון תכנים ביחד. וכאילו קורה שם איזה משהו באמת בין המרכז לבין השכבג, כמו שנעמה אמרה, שהוא נורא נורא חזק. ואני זוכר שאני יושב איתם בסוף המחנה, אנחנו יושבים כולנו מחובקים, כל השכבג ביחד, ופתאום אתה רואה פשוט מקשה אחת, רואה קבוצה אחת של אנשים שמאוד מאוד אוהבים אחד את השני, ומאוד קרובים, בעצם המחנה האחרון שלי איתם, ושמענו ביחד את השיר לפני שיגמר של עידן רייכל. שבת פסגה זה הבית. לא לפחד להתאהב, שישבר הלב, לא לפחד בדרך לאבד, לקום כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר, לחפש מאיפה באנו. This is what Zoe said, just tell them how much I love the people and this is my second home. I grew up with them. Okay, can't wait to see the amazing thing everyone do just ahead of them. And it's the best connection I ever had to Israel. תמיד לזכור לרגע לעצור ולהודות על מה ש... נכון לעכשיו, אני לא יודע מה מזמן העתיד, אבל יש דברים שאני חושב עליהם.
עובר הלב לא לפחד בדרך לאבד לקום כל בוקר ולצאת למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות או אהבה בזכות הצופים הנחיתה לארצות הברית הייתה יותר קלה בזכות הקהילה התומכת והאוהבת הכרתי חברים חדשים ושימרתי את השפה העברית הצופים שינה את החיים שלי לטובה למדתי על עצמי דברים חדשים שלא ידעתי ולמדתי מהי סובלנות שנה הבאה אני אלמד ב-UNRV ואתחיל את החיים שלי כנערה בוגרת ואצא לדרך חדשה עם הרבה תובנות וכלים להמשך. אני רוצה להגיד שלמדתי על מנהיגות ואחריות ומצאתי חברים לחיים. שנה הבאה אני הולכת ללמוד ב-UNRV להיות סוכלת נדל"ן. לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה זכות הצופים, זכות הצופים, זכיתי להכיר חברים לכל החיים, לכל העולם זכות הצופים, אני מי שאני היום אני רוצה להגיד שאני בא ומדע שיש צופים בלעסק אז כל העולם נרגע לנשום אותה עמוק לדעת בזכות הצופים קיבלתי מלא כלים לחיים ולמדתי הרבה גם על עצמי למדתי איך לעבוד בקבוצה ולהוביל אנשים הקישור שיש לי לארץ חזק ביותר ושנה הבאה אני מתגייסת לצבא קיבלתי בשבט פסגה ישמשו אותי לכל החיים מי תהיו אצלי בלב? כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע לנשום אותה עמוק לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה